אתה לא בסרטון, כן? מה? אתה לא בסרטון. אני כן בסרטון, אני עושה צילום מסך. אני עושה שיתוף מסך, אתה לא יודע, תראה. קיצר, אז מה כל חברים כתוב בסרטון חדש, ובואו איתי להגיע ל-9,000 גביעים. כן, 9,000 גביעים. מטרת לייקים, 100 לייקים, כי אני לא ערוץ כל כך גדול, ויאללה בוא נתחיל. אני מקווה לטוב, כי הנה פרנק פה עליי, וזה פרנק לא טוב לנו. תראה כבר, לא, תרוקתו, יש. אני בכוונה עושה סקואט, וממש עוד 50 גביעים, זה הולך נראה לי הסרטון הכי קצר שעשיתי, אני ממש עוד 50 גביעים מגיע ל-9,000, אז יאללה בואו איתי לעשות את זה. והיום גם הגעתי ל-11,000 מהדביות, לא יודע, זה לא כל כך מרגש, אבל כאילו זה יחסית בסדר נראה לי. לשחקן מתחיל כמוני. אני מזכיר לכם, חבר שלי עקף אותי ואז עקפתי אותו כזה ביום, לא יודע איך עשיתי את זה. איך אני לא מת? What the fuck? איך אני לא מת? חבר שלי מת איזה 1,000 פעם, אני על 1 HP אני לא מת. לא, אוקיי, הלך עלינו. אוקיי, ניצחנו. רגע, בגלל הרצף ניצחונות זה הולך להיות לנו אפילו יותר קל. אבל חבר'ה, אומייגאד, עוד 20 גביעים, אני ב-9,000. חבר שלי פה, תגיד שלום. שומעים אותך, כן אחי, זה גם מוקלט זה בשמיעה. טוב, עוד 20 גביעים אני מגיע ל-9,000. זה כזה קל, לא? כאילו באמת, חושב לזה, זה כזה קל. יאללה. אוקנה קסיקו. שתיו עשתה אוקנה קסיקו. אחי, אבל זה רק אני, או שאתה מנצח, וברול סטארס שאתה מנצח, אתה מכפילים לך את זה לשתי גביעים. כאילו, למשל עכשיו ניצחת וקיבלת 10 גביעים, אז זה מראה לך שאתה קיבלת 12 גביעים, נכון? זה לא קצת מוזר? תנסה לנצח עם איזה מישהו שאתה בלי רצף ניצחונות איתו, והם יכפילו לך איזה ל2 ואז תקבל 12. או המספר שקיבלת גביעים. לפעמים זה 10. בואי לי. לא, אין מצב שאני מוותר על הרצף ניצחונות, אז זה עוזר לנו מאוד. אוקיי, קרב מכריע. חברים, נראה לי זה הרגע. יאללה, אני נלחם על החיים שלי, לא אכפת לי. הנלחם הכי טוב שלי. נלחם הכי טוב. מה? יאללה. אופק. דגל! עוד 9 גביעים! טוב זהו, אם אני מנצח את זה עכשיו זה בוודאות כבר, אני 9,000 גביעים. אז יאללה, אני נלחם על החיים שלי, אחי, לא אכפת לי. עכשיו אחי, אני הופך לפרו של החיים, למרות שגם פה יש איתי איזה נוב. לא אכפת לי אחי, לא אכפת לי אם יש איתי נוב, לא נוב, אחי, אני נלחם על החיים שלי. אני רוצה 9,000 גביעים. אחי, זה ב4 דקות, אחי. זה הסרטון נראה לי הכי קצר. כבר אחי 3 קבוצות נותרו. אוקיי. זה הולך להיות הסרטון נראה לי הכי קצר בעולם. לא. יש סרטונים בכמה שניות. אחי. אני יכול להגיע ל-9,000 גביעים. ל-9,000 גביעים. אחי, אני עכשיו נלחם ממש כאילו, הכי טוב שלי כאילו. כי אחי, אני בקצה של הקצה. אומייגאד.
נראה לי שחבר אם אני הורג אותו אני מגיע ל-9,000. נו, תמות! לא! אין מצב, אחי, אין מצב. לא, אחי, גם חבר שלי נראה לי די. הגעת כבר על 9,000. אולה! עוד מעט אני ב10. הגעתי ל-9,000 ואתה לא סתם. אומייגאד. הוא רוצה שאני אמשיך להגיע עד ל-10,000. נראה לי היום אני מגיע כבר ל-10,000. טוב חבר'ה, ביי.